פרשת חוקת, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, הישב העם בקדש, ותמות שם מרים ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה. ומופיע סיפור בעריכות, וירא משה את ידו ויך את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים ותשת העדה ובערם. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יין לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ שנתתי להם. מה שידוע לכולם, הימה מי מריבה, אשר רבו בני ישראל את השם ויקדש בה. אחת הפרשיות הסתומות ביותר בתורה, הסתומות ביותר. אחד מגדולי הראשונים, רבי יוסף אלבו, בספרו שנקרא ספר העיקרים, במאמר הרביעי פרק כ"ב, מעריך על זה את הדיבור, ואנחנו ניגע בדבר ונראה אם נצליח לברר הדבר קצת. לא יודע אם יעלה בידינו בפעם אחת לברר ולהקיף את העניין. מתחיל כך: והרבה נבוכו המפרשים בביאור החטא במי מריבה, עד שהרמב״ם ז"ל נדחק בזה ואמר שהחטא היה הכעס שכעס משה על חינם על ישראל. שלא מצינו שכעס השם יתברך עליהם, שלא יחוס השם על שישאלו דבר המצטרך אליהם כמים ואמן. והנה היה בזה חילול השם יתברך לפי דעתו, שיחשבו הרואים שהשם יתברך כעס עליהם על ששאלו המים אם היו אותם הכריחים להם, שאם לא כן לא היה כועס משה עליהם על לא דבר. שהכעס מידה פחותה, ולא תמצא באדון הנביא מידה פחותה כזאת על לא דבר חלילה. ויבואו לחשוב על השם טועה, שכעס על לא דבר, זה תורף דבריו בזה, והם רחוקים מהדעת. כן מסביר בעל העיקרים קודם את דעת הרמב״ם. הרמב״ם אומר שמשה רבינו אמר שימו נא המורים, כלומר כמו סורר ומורה. זאת מילה מאוד קשה, זאת מילה שמביאה כעס. כעס באדם שלם כמו משה אסור שתהיה מידת הכעס כלל וכלל. והרואה יאמר שמשה רק מסמל, הרי משה רק שכינה מדברת בתוך גרונו, שהסברנו את המשמעות של נבואת משה. משה רק שכינה מדברת בתוך גרונו, איך יכול להיות שאומר דבר כזה? הווה אומר שהקדוש ברוך הוא כעס עליהם. וישאל השואל, למה כעס הקדוש ברוך הוא? הלא סך הכל לא ביקשו עכשיו בשר או תענוגים, לחם ומים. ביקשו מים, דבר אלמנטרי שכל חי צריך אותה. אז אנשים שאין להם מים, יכול הקדוש ברוך הוא לכעוס עליהם? ומאחר והפרשנות הזאת יוצרת אלמנט של חילול השם אצל הקהל, לכן לא נסלח למשה ואהרון. והם רחוקים מהדעת.
דברי הרמב״ם, הרמב״ם העיקרים. וכבר סתר הרמב״ן זה הדעת בפירושו בתורה. אלא שיראה מדבריו גם הוא, שהוא מסכים עם הרמב״ם ז"ל, שלא היה החטא שלא דיברו אל הסלע. וזה אם מפני שאין הסלע בעל שכל, שווהו ציווי מהשם יתברך, מפני שאחר שנאמר למשה. קיצור, לא ניכנס לפרטים, זה רק כדי להראות, יש פירוש רש"י ופירוש רמב״ם ופירוש רמב״ן ועוד עוד עוד הרבה פירושים. לכן הוא התחיל נבוכו, הרבה הרבה נבוכו המפרשים בביור חטא מהמריבה. אבל מה דעתו שלו? של בעל העיקרים. ומה שיראה לי בזה הוא שהחטא במי מריבה היה על שלא דיברו אל הסלע כפשט הכתוב. מיעוט אמונה, יען לא האמנתם בי, לכן לא תביאו. ביור הדבר, תקשיבו עכשיו טוב טוב. הבעל העיקרים אומר כאן מילים כדורבנות. הבעל העיקרים אומר לנו כאן יסוד גדול גדול, שלא הרבה אנשים יודעים. וביור זהו על הדרך הזאת. עיקר גדול אל התורה ושורש של האמונה, שהוא מסתעף מאמונת ההשגחה, הוא שהשם יתברך מכריח הטבע תחת כפות רגלי המאמינים. אתם שווים? יסוד שהקדוש ברוך הוא נתן למאמינים בו יתברך לשלוט על הטבע, הציל סמכות, נתן להם את המפתח ביד. כמו שאמר משה רבינו אחר התפילה שסידר במזמור תפילה למשה איש האלוהים, אמר, יושב בסתר עליון ומתלונן בצל שדי, הנה הוא מבטיח אותו בעבור השם יתברך שיצלו מפח יקוש ומן הדבר ומן הפגעים הטבעיים, עד שידרוך על שחל ופתן וירמוס כפיר ותנין. כלומר, הקדוש ברוך הוא נותן לאותו אדם כוח גם על המזיקים הכי גדולים. כוח. יכול לדרוך על חיות טרף ולא יפחד בהם. שחל זה חיה מסוכנת. פתן, נחש מאוד מסוכן. כלום. כפיר, תנין, חיות ממש קשות. כלום. ונמצא זה בקצת החסידים, כמו שאמרו במסכת ברכות, דף למגים על עוד א'. על רבי חנינה בן דוסה שניח רגלו על חור הערוד, ונשכו הערוד ומת. הפך מה שהיה ראוי מדרך הטבע להיות. אתם שומעים? ערוד, זו הייתה חיה כזאת, אני לא יודע לזהות אותה היום מהי, היה. אם היא נשכה בן אדם, מוות בטוח, ולא יוצא מהכלל. כמעט יותר נכון, אבל התנה רבי חנינה בן דוסה הלך בכוונה ודרך על קן של ערוד, על החור, הלך. הערוד שהיה בתוך החור ראה שמישהו שם את כף רגלו החשופה, הלך ונשך את רבי חנינה בן דוסה, והערוד מת מיד. ורבי חנינה בן דוסה לקרא לה כלום, והוא עשה את זה בכוונה תחילה. אמר לתלמידה, בניי, לא ערוד ממית אל החטא ממית. אתם רואים? הנה ערוד, הנה. אם לא הגיע לו מוות, כלום הערוד, משחק ילדים. אותם אנשים שראיתם מתים מהערוד, זה שטויות. מסובב הסיבות הביא להם את הערוד. לא ערוד, ימותו מן המר, לא ימותו מטטנוס, לא ימותו מדום לב, מה? לא. רגילים בכל מקרה, הוא מת מזה וקרא לו בגלל זה, והוא אשם ואלה אשמים, ואם לא וחבל ש...
כלום, שטויות. הבל הבלים. כלומר, מה רואים כאן? הצדיק יכול למשול על הערות. נמצא שהצדיקים משתנה הטבע על פי דירוברם. ועליו, על רבי חנינא בן דוסא סיפרו חז"ל, במסכת תענית דף כ"ה, מי שאמר לשמן וידליק, אמר לחומר וידליק. והיה כן, ודברים אחרים. וכן אמרו על רבינו פנחס בן יאיר מסכת חולין דף ז', שנחלק הנהר במאמרו פעמים הרבה. אם שאין הנהר בעל שכל, ונחלק למקיימי מצווה ולהולכים מהם. וכן בנחומש גם זו, ומבחין מביא כאן ועל העיקרים הרבה הרבה מקורות מכל אורך הש"ס, שהצדיקים ביד רמה ובדעת ברורה החזיקו את ההגה של הטבע ביד, לא כי לא הייתה להם ברירה, השתמשו בכל הטבע כחומר ביד היוצר. כמו שאתה, יש לך ערכה של כלי עבודה, ואתה פעם משתמש עם מגדחה, פעם עם מסמר, פעם פטיש, כלום. זה הטבע. כלומר, הם שולטים בטבע. והטבע חייב לציית להם. זה לא יוצא מהכלל. ומשה עצמו אמר, בפרשה הקודמת, אם כמות כל האדם, אם בריאה יברא השם, והיא ככה לא תולד לדבר הדברים האלה, ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ פיה, ולא נמצא שציווה הוא השם יתברך על כך. כן, מה קראנו? משה רבנו לא ביקש רשות מהשם, ומאידך. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אתה יודע מה יהיה עכשיו לקורח, כך וכך. לא. משה החליט כפי שהחליט, ונתן פקודה לאדמה, והאדמה עשתה בדיוק אבל. הנה, כתוב פורש. ולכן, אמר ישעיהו הנביא בפרק ממדלת, מקים דבר עבדו, ועצת מלאכיו ישלים. מה שראינו, אתם זוכרים שהצדיקים נקראים מלאכים. כמו שכתוב אצל ישוע, שלח מלאכים את פנחס. פסוק מפורש. מקים דבר עבדו. מה שעבד השם יאמר, צדיק גוזר, וקדוש ברוך הוא מקיים. אתם שומעים עכשיו, תשמעו משפט. ומי שיסתפק שהשם יתברך לא ישלים רצון הנביא או הצדיק או החסיד הראוי לכר. יכול להיות אדם להגיד שהוא דתי ומאמין, קיים מצוות, הכל, אבל בוא, זה כאלה הגזמות, חס ושלום, כל מיני דברים. אז מה הצדיק אמר, אז איך הוא לא יעשה? מה? איך מגדיר אותו בעל העיקרים? הנה הוא כמטיל ספק בתורה ובשורש בשורשיה. אתם שומעים, העיקרים אומר שזה לא איזה תוספת אמונתית. זה יסודות האמונה. אתם שומעים? על 13 העיקרים של הרמב״ם הטיל בעל העיקרים דופי. והוא אמר, מי המציא 13? יש רק 3. הוא לא קיבל את דעתו של הרמב״ם. זאת אומרת, הרמב״ם המציא. יסודות זה 3. ועל זה אומר העיקרים, זה יסוד. ומי שלא יאמין בזה, אין לו יסודות האמונה. וכל שכן במקום שיש בו קידוש השם, שראוי ומחויב לפרסם שהטבע משועבד ומוכרח לעשות רצון שומרי התורה ומקיימי מצוותיה. מה זה טבע? מה זה טבע? טבע זה אינסטרומנט. זה כלי. הטבע הוא משהו, הוא מישהו. רק אנשים חסרי אינטליגנציה מינימלית יכולים להגיד, הטבע עשה את עצמו, הטבע עשה, הטבע מו. מה זה? כלום. זה אינסטרומנט שהקדוש ברוך הוא ברא, אבל מינה את האדם לשלוט בו. לשלוט בו.
ראוי, אתם שומעים, הוא מחויב לפרסם, אתם שומעים את זה, צריך לפרסם. הטבע הוא כלום, הוא כלי. משועבד הוא מוכרח לעשות רצון שומרי התורה ומקיימי מצוותיה. חייב להיות בעל הבית בעולם. מי זה בעל הבית? הבורא יתברך נתן את המפתחות לעובדי השם. ומי שיראה הנביא שראוי שיעשו על ידו ניסים, הוא בלתי עושה אותם להצלת אומה אחת או כלל אחד, הנה הוא בלתי ספק גורם להטיל ספק באמונה. שהרואה יחשוב שאין האמת כמו שכתוב מיעד בתורה, במקומות הרבה, שהטבע הוא נכנם, שעבד למקיימי מצוות התורה, ויבואו להטיל ספק בתורה. נכון, אין סומכים על הנס, מחד גיסא, אבל אומר האל בו, הצדיק, לא רק שמותר לו לצוות לטבע, הוא מחויב. ואם מגיע רגע של אמת, רגע של מבחן, והוא לא אומר לעשות, הוא מראה שהוא לא מפקד. משל למה הדבר דומה? ואדם הוא מפקד, ממקף, ממפי, מגד, לא משנה, בדרך ערך מסוימת. ומגיע איזה מקום שהוא צריך לפעול, הוא צריך להגיד לכוח להסתער. יש סכנה, והוא בא לסמכות, והוא עושה, לא, מה אומרים? כנראה הוא למפקד, חדל עונים, כנראה החיים לא מושמעים, כנראה הוא פוחד שיגיד להם להסתער, יגידו שירוף פקודה. מטילים דופי במפקד ובפיקודים. אבל אם הוא מראה בעלות, סמכותיות, הכוח הסתער והוא מסתער, מתקדש שמו כמפקד ושמם של החיים. ככה כאן אומר האל בו. אם באותו רגע הצדיק גוזר, עם עוצמה שיש לו, מתקדש שמו יתברך. וכולם אומרים מקודש מקודש. וכולם אומרים הנה ראו, וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. מה שהקדוש ברוך הוא אמר לצדיק, הצדיק עושה, מבטל רצונו לפני הבורא יתברך, הקדוש ברוך הוא מבטל כביכול רצונו לפניו וגם עושה. וזה מה שאמרו חז"ל. יש בחז"ל שכמה וכמה פעמים זה מופיע בש"ס, שאמר הקדוש ברוך הוא, אני מושל בכל העולם. ומי מושל בי? בכמה מקומות בש"ס, אחד במועד קטן ט"ז, בעוד הרבה מקומות. ומי מושל בי? ככה הקדוש ברוך הוא שואל כביכול. הדאוד הכתיב, וצדיק מושל ביראת אלוקים. שאני גוזר גזרה והצדיק מבטלה. בצדיק פסוק, וצדיק מושל ביראת אלוקים. שאני גוזר גזרה והצדיק מבטלה. הוא מעליי כביכול. ממשיך בעל העיקרים. כל שכן, כשיראו הנביא עצמו שניתנה תורה על ידו, שאינו נשען על האמונה הזאת לגזור אומר ולדבר הדבר כנגד הטבע לשנותו מנהגו, זה גורם רפיון באמונה, זה בלי ספק גורם לחילול השם, להטיל ספק באמונה. כאילו הנביא עצמו מסופק עם הדבר אמת שישתנה הטבע על פי דברו כמו שתיעד התורה. זה נאמר, יען לא האמנתם בי להקדישני. כי כשעלו המים, אילו היה משה ואהרון גוזרים שיבקע עצור ויזום מים, היה השם יתברך בלי ספק מקים דבר עבדו, עצת מלאכו ישלים, והיה השם יתברך נקדש בזה לעיני כל עם. כלומר, לדעתו של בעל העיקרים, בפשט, בפסוק, מתי שהעם באו, ולא היה להם מים, ובאו למשה ואהרון ודרשו, ויערב העם עם משה,
ויקלו העם על משה ועל אהרון, מה היו צריכים לעשות? לגשת לאיזה נקודה, כאן, 10 מטר מכאן, 20 מטר, נקודת אדמה, נקודת צלע, אומרים לו, עכשיו אנחנו מצווים, צלע תיבקע ויצא מים. ובאמת זה היה קורה. אבל הם לא פעלו. העם רב, העם צועק, למה הבאתם את קהל השם למדבר למות? למה הלכתם במצרים? מה עושים? ויבואו משה ואהרון פני הקהל לפתח עולמות ויפלו על פניהם. אומר, האל בו, הם מגלים מבוכה. הם מגלים מה שקוראים חוסר ביטחון. עומדים העם אומרים, רגע, אנחנו למדנו שהטבע מסור בידי הצדיקים, אז למה הם לא אומרו לטבע ככה, עבור לדום? ההתנהגות הזאת הגדיר הקדוש ברוך הוא בעצמו אחר כך, יען לא האמנתם בי להקדישני, עד שוידבר השם אל משה, קח את המטה, הקל את העדה, לך לסלע, ויקח משה את המטה. מה אומר העם? בטח, זה לא משה ואהרון, זה אלוקים. אלוקים אנחנו יודעים שהוא כל יכול. מה, אנחנו לא מאמינים? היינו בהר סיני. אלוקים כל יכול, את מה נפליג. אז אלוקים אמר להם עכשיו, הם הלכו למשכן, הלך למשכן, ולא סתם לקחו את המטה, ויקו על הסלע, יצא מים, בסדר. תודה רבה על אלוקים. אבל הצדיקים, הצדיקים אין להם כוח. צדיקים אין להם כוח. ומאחר והאל בו הגדיר את הדבר הזה כיסודות האמונה, אתם שומעים? צדיק מושל ביראת אלוקים. שהצדיק שולט ומושל בטבע זה יסוד. וימינו העם בהשם ובמשה עבדו. והיסוד הזה התערער. התערער. על זה הם נענשו. פירושו הדר, שימו לב טוב. נכון משה ואהרון צדיקים, משה ענב ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, אבל כמו שבפרשה הקודמת, עם כל הענבה של משה, הוא, אם נקרא לזה, דפק על השולחן, ואמר, עכשיו אני דורש שהאדמה תיבקע, הוא לא שאל את אלוקים, עכשיו הוא דורש שהאדמה תיבקע ותבלע את כולם, ואומנם כך היה, אותו דבר היה צריך לעשות עכשיו. באים אנשים מסכנים, מיובשים חסרי מים, אומר לאדמה, עכשיו אני דורש ממך להיבקע, פוקד עלייך כמו רבי פנחס בן יאיר, כמו שהוא פקד על הנהר לעצור, עצר. היה צריך לפקוד על האדמה, תוציא מים, והיא הייתה מוציאה. ואז היה קידוש השם גדול. הנה, רצון ירא אבי יעשה. הנה, הטבע משועבד. זה קידוש השם. אז היה נוצר, כמו בקריאת ים סוף, אבל הרבה הרבה יותר. וימינו העם בהשם ובמשה עבדו. כלומר, הייתה כאן אפשרות להגדיל אמונה. ולא עשית. הלו העבודה הכי גדולה של בן אדם בעולם, אתם יודעים מה זה? אמונה הכי גדולה, העבודה הכי גדולה של בן אדם בעולם זה להגדיל אמונה. וזה כותב הרמב״ם בהקדמה לסדר זרעים. הרמב״ם כותב ככה. הוא שם סוטה מהנושא של הדבר ועובר ליסודות האמונה. ואחר כך אומר הרמב״ם, דע לך, שלחזק אחד מיסודות האמונה יותר חשוב לי מכל התורה כולה. לכן סטיתי מהנושא שאני עוסק בו, וזרקתי עוד עוגן לחיזוק האמונה. זה יסוד היסודות. אז אתם, משה ואהרון, הפסדתם הזדמנות כזאת? יען, לא האמנתם בי להקדישני? אמנם ענבה הייתה בך, אבל זה לא במקום.
זה כמו להבדיל, לחזור לדוגמה הקודמת, כשמפעה קד אל מול אויב מסתער, יגלה כביכול ענווה וחוסר סמכותיות. לא, לא זה מה שנצרך מפקד בעת מבחן. ובעבור ממשיך העיקרים, שלא עשו כן משה ואהרון, אבל באו מפני הקהל כדמות בורחים אל פתח או אל מועד, כמו שפירש החכם רבי אברהם אבן עזרא ז"ל, כאילו אין להם עצה מה לעשות, וזה בלי ספק חילול השם וגורם מיעוט אמונה בו ובתורה לרועים. לפיכך אמר, לא האמנתם בי. אילו הייתם מאמינים, הייתם גוזרים על הטבע שישתנה, כדי שיתקדש שמי על ידיכם, שיראו הכל שאני מקים דברי עבדי והצעת מלאכי השלם. זה הפירוש לכל אותם דוגמאות שהוא הזכיר מקודם מהש"ס, ויש עוד מאות כאלה בש"ס ומאות במדרשים ובזוהר הקדוש, ולא רק מן העבר הרחוק, לא רק מן העבר הרחוק, גם מימינו אנו, גם בתוך ימינו החשוכים. אקריא לכם רק סיפור אחד קטן. סיפר רבי שמואל גריינמן, גיסו של מרן החזון איש זיכרונו לברכה, סיפור. בשעת לילה התדפק יהודי עגום ועובד עצות על דלת החזון איש. ילדו הקטן מאושפז בבית חולים והוא חולה אנוש במוחו. הרופאים אמרו לאב שבלא ניתוח לא יאריך ימים, אבל הניתוח עלול גם כן לנתק את פתיל חייו, ולכן מעטים יצאו חיים מניתוח מסובך כזה. החזון איש הקשיב לדברי האיש, אחר כך עצם את עיניו ושכב דומם במשך קרוב לרביעית שעה. רבע שעה בערך החזון איש שכב עם עיניים עצומות, תפוס שרעפים. לבסוף פקח את עיניו ושאל לזהותו של הרופא המועמד לנתח את הילד. כשאמרו לו את שמו, הסכים שיעשה את הניתוח, ואמר לאיש שימסור לרופא בשמו שכדאי לנתח. כאשר שמע הרופא את הדברים ששלח החזון איש אליו, התבטא ואמר במרכאות אמת. בכל פעם הוא קולע אל המטרה, עולם במקרה זה החטיא, אין סיכוי. עם זאת נעתר לבקשת האב וביצע למחרת את הניתוח, שנמשך כדי 6 שעות ויותר. כשסיים הרופא את מלאכתו העיר, אם יקיץ הילד תוך 24 שעות מוטב, אם לא יקיץ, הקיץ עליו הקץ, לא יקום אותו. משחלפו 24 שעות ולא הקיץ, הרים הרופא את ידיו לאות ייאוש. נכפה זהב האומלל אל החזון איש וסיפר בשברון לב את הדברים ששמע מפי הרופאים. אמר לו החזון איש, הזמן הקצוב אצלנו הוא 72 שעות, לא 24. ואומנם כשמלאו 72 שעות, התעורר הילד מתרדמת הניתוח. ותוך כמה שבועות החלים כליל עד שהלך ברגליו, והביאו אותו אל החזון איש שיברכהו. כיוון שנסתיימה הפרשה בכי טוב, עיררו המקורבים ושאלו אותו מדוע, כשבא אליו האב בפעם הראשונה, הפליג בדומייתו והתמהמה על השיבו,
שכב במיניים סגורות. מה הוא חשב אז? ועוד שאלו, מה פשר העניין של 72 שעות? מה זה? השיב להם החזון איש על ראשון ראשון. האיש סיפר לנו דברי הרופא שאם ינתחו, עתיד הילד לחיות עוד מעט. נזקקנו איפה לעיין בסוגיה דחוששים לחיי שער, מסכת עבודה זרה, דף כ"ז, עמוד ב'. היה צריך החזון איש עכשיו לסגור את העיניים ולעבור עוד פעם על כל הסוגיה עם הראשונים והאחרונים, להעביר במוח שלו. מה דעת התורה? מה רצון השם? אחרי שהחזון איש במוחו, שהכל גנוז היה, עבר על הסוגיה, מתחילת העניין ועד המסקנה דאין חוששים, אם עושים על פי התורה יעלה הכל לטובה. הייתי בטוח שזהו, מאחר ויוצא במסקנת הסוגיה שצריך לנתח, אז זה יצליח. מה שאתם שואלים 72 שעות, זה למדתי ממשנה מפורשת. שתנו אנחנו זמנים שלנו. יש משנה מפורשת. שאתה, לא אמר את זה. כך היה. ומה זה שהיה? אצל המשגיח, רב חסקל, זיכרונו לברכה, רב חסקל אבשטיין. יש הרבה מעשים, מאות ואלפים, אבל דוגמה קונקרטית לכאן. כידוע לכולכם, ישיבת מיר גלתה לשנחאי בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, בניסי ניסים שלאחרונה נכתבו על זה כמה ספרים שהייתי מציע לכולכם לקרוא אותם. עוד מעט תהיה בין הזמנים, יהיה לכם מה לעשות. ספרים מדהימים של אנשים ששם היו. לא ככה סתם סיפורים, עם ממש מדויק מדויק, עם כל הפרטים ופרטי פרטים של אנשים שחיים בנו היום. על כל השתלשלות, הישיבה הכי גדולה באירופה, שהיו את התלמידי חכמים הכי גדולים, כולה גלתה ואיש ממנה לא נפקד אחד. אין מושג מה זה? בתנאים לא נורמליים של הפצצות, של רעב, של חולרה, של דיזנטריה. ומעשה שהיה, כשהם היו בסין, הייתה מגפה קשה, קשה מאוד, של טיפוס, מחלה מאוד קשה, מאוד מדבקת. מי שמת, אנשים פחדו אפילו לקבור אותו. זה נדבקים מהמת. היום כבר יש תרופות, אבל אז... ולמרות שבכל שנחאי אנשים מתו כל יום אלפים, זה היה חום של יותר מ-40 מעלות, ויש שם יתושים ענקיים, והם מעבירים מחלות בין אדם לאדם, היתוש הרי מוצץ דם מזה, מעביר לזה. לא קרה לאף אחד מהישיבה כלום. והנה באו למשגיח, למחסקל, ואמרו לו שבחור אחד בישיבה חולה. הוא שוכב בחדר, הביאו רופא, אמר אין מה לעשות. חולה אנוש, והוא כבר בשלבי גסיסה. המשגיח אמר, אל תדאגו, לא יקרה לו כלום. לא יקרה לו כלום. עברו עוד כמה שעות, באו בריצה למשגיח, באמצע הסדר, ואמרו לו, אוטוטוט, באדם מת. נשארו דקות. הוא כבר, מי שיודע איך נראה באדם גוסס בשלבים האחרונים, ככה הוא נראה. יש לזה צורה מסוימת, שבאדם ממש לפני שיוצא את נשמתו. המשגיח, רב חסקל, הוא נתן דפיקה באמצע הסדר בבית מדרש, ומיד אמרו תהילים. במשגיח רב חסקל ניגש לארון קודש ופתח אותו, והתחיל לדבר בקול, ואמר, יש פסוק בנביא, אם יש עליו מליץ יושר אחד מני אלף, ויאמר פדאהו מרדת שחת. אפילו אם יש לבן אדם אחד מאלף
מלאך שמליץ בעדו, הוא לא מת. והוא התחיל לדבר בקול, ריבונו של עולם, התלמיד הזה עזב את ההורים שלו בגרמניה, היו באים לישיבת מיר מגרמניה, עזב את הבית, עזב את המשפחה, הוא בא אלינו לישיבה במסירות נפש ללמוד תורה. יכול להיות שעל בחור כזה אין אפילו מלאך אחד, אחד מליץ יושר אחד מאלף, יכול להיות? ואם אין אף מלאך, אני המליץ יושר שלו. והבחור הזה אסור לו למות. הוא סגר את ארון קודש. והבחורים שישבו שם שניים, ישבו לשמור אותו מרחוק בחדר, הסתכלו על השעון. ובדיוק שהוא אמר את המילה הזאת, הבחור התחיל לראות סימני חיים, וברוך השם עשרות שנים חי מגדולי התורה של ארצות הברית. זה עזות לקדושה, של דרישה. אני גוזר והוא מבטלה. וצדיק משל ביראת אלוקים. זה קידוש השם. זה קידוש השם, זה יסודות האמונה. זה אומר רבי יוסף אלבו. יסודות האמונה לדעת שהטבע מסור בידי הצדיקים. הטבע זה אינסטרומנט, הוא כלום. כלום. וככה ראינו לא רק בעבר בסיפורים קדמונים, אלא גם בימינו אנו, מי שיודע. גם בימינו אנו. צדיקים של היום. ואני לא מדבר אתכם על סיפורים לא מוסמכים ולא מבוססים, אלא אמיתיים. מה שאנחנו ראינו ולא זר. ואני בטוח שגם אתם. צדיק מושל ביראת אלוקים. אבל זה בתנאי שבאדם הוא מאמין בצדיק. אם לא, זה לא עוזר. הרן נכנס לאש, מאמין ולא מאמין. אם אברהם ינצל, הוא ייכנס לאש. אם אברהם לא ינצל, אז הוא בצד השני, אז הוא נכנס באש והאש שרפה אותו. זה הרן. אם אין לבאדם את האמונה המוחלטת, אז הברכה של הצדיק לא עוזרת לו. אז העצה של הצדיק לא עוזרת לו. אמונה מוחלטת. תמימים. היה גר על יד החזון איש, באדם אחד פשוט פשוט. פשוט פשוט. או תלמיד חכם ולוקום. תודי פשוט ותמים. הוא נשאר מהשואה, בודד, מסכן, לא לאף אחד. וכל הזמן החזון איש שואב בא לשאול אותו, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. אמון תמימי. יום אחד, בערב שבת, ממש לבני שבת, נסגר לו, נשבר לו הברז. אז זה שיהיה, מוסמך. נשבר לו הברז בבית. הוא בא אצל החזון איש, הוא אומר, רבי, כבר עוד מעט שבת, ונפה נמצא אסטלטור, הוא לא, מה אתה רוצה? הוא אומר, מה, נשבר הברז, כל הבת שלי יתמלא מים. מה אני אעשה כל השבת, איזה עליה מים? אבל אז מה אתה רוצה ממנה? אני לא יודע, תקן ברזים. הוא אומר לו, לא, רבי, תגיד שיפסק המים. אתה רוצה, אני אגיד שיפסק המים. הלך הביתה, לא היה מים, הפסק. זה שהיה. עברה השבת, גם אותה שבת, הוא חזר אצל החזון איש, אמר, רבי, אני אין לי מים בבית. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? מה, אני לא יודע לתקן מים, מה אני, מה אתה רוצה? אמר, לא, רבי, תגיד שיהיה מים. מה אתה רוצה, אני אגיד, שיהיה מים. יהיה מים. אמון התמימה. אמון התמימה. זה כאן מתחיל. לכן אומר רבי יוסף אלבו, שמשה רבנו ואהרון היו ישר ניגשים לסלע, לאדמה, למקום, עכשיו תן מים. זו דרישה מוצדקת, האנשים צריכים לשתות. אני הקידוש השם גדול. ומשעה שלא עשו את זה, תראו איזה קיטרוג היה. משה רבנו אדון הנביאים.
מוישה רבינו ראה מהמנה. מוישה רבינו ראה מהמנה. כמה וכמה עשה דברים משה, ונסלח לו, מי שיודע. ויראה עליו אלוקים, זוכרים, לשון דין. למה זה שלחתני? הוא אדום, נסלח לו. על החטא הזה לא נסלח לו, למה? מסביר רבי יוסף אלבור, כי החטא הזה הוא פשוט פגם באמון של עם ישראל. לא שהוא לא הגדיל אותה, הוא פגם אותה. היהודים האלה באו למשה, היו בטוחים, הנה, באנו לאבא, באנו לצדיק הדור, וככה צדיק הדור עושה? אין לו כוח, איפה הפיקודיות? ברח לו, נכון, אחר כך ניוח אמרנו שכך הוא יודע, אנחנו יודעים לבד. בהשם אנחנו גם מאמינים, אבל איפה האמונה בצדיק? איפה האמונה בגדול הדור? לא קיבלנו אותה. על החטא הזה, הקדוש ברוך הוא לא סלח למשה. עם כל התפילות שלו והתחנן, עם כל ה-515 תפילות שלנו, בכלל מושג מה זה תפילה של משה אחת, תפילה למשה. קל וחומר 515 תפילות והתחנן? לא. כי זה כאן יסוד, יסוד באמונה. וכמו שאמרתי, אני רואה של... רק אנחנו בהתחלת הנושא, וזה תם ולא נשלם, אז בעזרת השם נשתדל להמשיך הדברים.